דימונה, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילה דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, למי שעוקב אחרי השיעורים שלי, אז התחלתי ביום חמישי האחרון, בשיעור האחרון המצולם שהיה לי, התחלתי סדרת שיעורים שאמרתי, היא תהיה בין שני שיעורים לשלושה שיעורים, על דבר שאני חושב שאולי גם 20 ו-30 שיעורים לא יספיקו. אז השיעור היום הוא שיעור המשך לשיעור קודם, אבל הוא שיעור גם בפני עצמו. זה שיעור שדווקא פה אני אכניס הרבה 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 מדרשים, הרבה הרבה מהתנ"ך, תורה, נביאים כתובים, הרבה הרבה מוסר על דבר מאוד חשוב בחיים של צערי, היום הוא כבר נהיה חסר ערך, חסר משמעות, חסר כל בכלל משקל אצל בני אדם, ואני מדבר על לצער אחד את השני. היום לצער מישהו נהיה דבר קל מאוד. היום להכאיב למישהו נהיה דבר קל מאוד. היום לגרום למישהו לבכות זה נהיה שכבר מגיע לו. לאנשים כבר אין ערך. אני ביום חמישי בקריית ביאליק דרשתי דרשה על לא לצער שום יהודי. והיום כאן אני ממשיך את זה. אני מציע לכם לראות את השיעור הזה שהיה ביום חמישי. וכאן היום בשיעור הזה, שהוא גם בשיעור בפני עצמו וגם המשך לשיעור הקודם, אני רוצה להגיד לכם משהו. אני שומע לפעמים דווקא אנשים עם כיפה וזקן, שאומרים לי שציירתי אותו לשם שמיים. רבותיי, דימונה, אהובים שלי, אין דבר כזה לצייר בן אדם לשם שמיים. אין מצווה בלצייר מישהו, אין מעלה בלצייר מישהו, אין שום יתרון ושום שום דבר טוב שיוצא למישהו שמצייר מישהו. החזון איש, הרבי מלובביץ', אחרונים כותבים, מי הוא יהודי קדוש? יהודי קדוש זה יהודי שלא מצייר אף אחד. יהודי קדוש זה יהודי שמשתדל לא לעשות צער לאף אחד. יהודי זה אחד שכל הזמן דואג, לא משנה מה אני עושה, אני מחשב, אני חושב. לא לצייר מישהו בדרך. לא משנה אם זה פרנסה, אם זה כל מהלך בחיים שאתה עושה, כל דבר בחיים שעשית, אומר הרבי מלובביץ' דבר גדול. תמיד תחשוב, רוני, שאני לא מצייר מישהו בדרך, שלא משנה מה עכשיו אני עושה, פעולה, עבודה, מקום, פרנסה, לא משנה מה. מה שעשיתי לא מצייר אף אחד. מה שעשיתי, לאף אחד אין צער מזה. זה אומר הרבי מלובביץ' אומר, זה דבר גדול. ככה אומר הרבי הקדוש. אומר, יהודי שלא מצייר אף יהודי, זה יהודי קדוש. אומר, אבל יש יהודי שהוא לא רק קדוש, הוא קודש קודשים. איזה יהודי? יהודי שגורם לאדם בצער לא להיות בצער, אפילו אם זה לא צער משלו. זאת אומרת, אם יש לך חבר שהוא בצער, ואתה מוריד ממנו את הצער, זה קודש קודשים. לא רק שאתה לא מצייר אנשים, אלא גם צער שמישהו אחר צייר אותם, אתה מוריד מהם, זה קודש קודשים שביהודים. אומר הרמב״ם, מי הוא אדם חכם? מי הוא אדם קדוש? מי שמידת הזהירות בצער בני אדם והבריאות קדושה וגדולה, עם ערך גדול בעיניו. זה אדם חכם, זה אדם קדוש, זה אדם מבורך. שתמיד הוא חושב, אני לא מצייר אף אחד. היום לצערי, ואני אומר את זה בצער גדול דימונה, דווקא כאן, שבאמת המקום הזה, אני ככה זכיתי, ואני יום שבת דיברתי על העיר הזו המון, כי אני הרבה לאחרונה נמצא כאן, וגם פוגש פה את הצד המתוק של דימונה, אנשים טובים, אנשים שמסמכים אחד את השני, אנשים בן פורת יוסף, אם זה צחי שהיינו אצלו שבוע שעבר בהזכרה של הבן, אם זה אח של צחי חן, אם זה רמי המתוק, אם זה נתן, שכמה דיברו עליו, איזה לב יש לו, איזה בן אדם עם לב גדול שעזר ועוזר ועושה טוב לכולם. אם זה רוני, שבכלל אני חושב שאין הרבה מה להגיד, מעשיו מעידים עליו. אם זה צור, בן פורת יוסף אסור, שמשכמו ומעלה, שצריך להוריד את הרגל מהגז. חייב להוריד את הרגל מהגז. לא במצוות, אלא בנסיעות. אני הלשינו לי עליך, כפרה עליך. אמרו לי שאתה טס בדרכים. ואני מבקש ממך פה, בפני כל הקהל, שמור על עצמך. כי אם אתה תיפגע, אנחנו נהיה כולם בצער. אני רוצה להגיד לך משהו, כי אני אוהב אותך. אני באמת אוהב אותך. יכולתי להגיד לך את זה בארבע עיניים. השיעור היום לא לצייר אנשים, זה גם אחד מהדברים שכותב הרמב״ם, זה שלא יעשה אדם לעצמו מעשה, סתם דוגמה, לא עלינו, ילד שמתאבד. הוא לא רק שהוא כפוי טובה והוא אכזרי. הוא ילד שהוא
מנובל בפני הקדוש ברוך הוא. למה? זה שאתה עכשיו מצטער או עובר ניסיונות, בסדר, זה מובן. אבל אם אתה פוגע בעצמך, אדם שמתאבד, לא עלינו, למה אין לו חלק לעולם הבא? אחד הסודות שאין לו חלק לעולם הבא, זה קודם כל הקדוש ברוך הוא נתן לך חיים. איך אתה לוקח מה שהשם נתן לך? זה דבר ראשון. יש עוד הרבה סיבות, הבאתי כבר מקורות בשיעור שלם על עניין ההתאבדות. זה לא השיעור שלנו. אבל למה מי שמתאבד מאבד חלק לעולם הבא שלו? צור, תקשיב אהוב שלי. תקשיב אהוב שלי, ציון, תקשיב. למה? למה מי שמתאבד אין לו חלק באלוקי ישראל? אסור לקבור אותו ביחד עם עם ישראל, אלא מחוץ לגדר. למה? כל האיסורים הכבדים האלה, למה? אתה יודע למה? כי כשהוא התאבד, הוא כביכול הוריד את הצער מעצמו, ובזה צייר את כולם. אחד שמתאבד, הוא לא הוריד את הצער מעצמו. הצער שלו ביום ההתאבדות שלו רק התחיל. כי ניסיונות הם, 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 הם לחסות את האבונות. הניסיונות, האיסורים, הם חס ושלום מתנה גדולה בחיים שאנחנו לא יודעים להעריך אותם. אבל כשאדם מתאבד, הוא חושב שהוא סיים עם הצער שלו, והניסיונות, ההפך, הצער שלו רק מתחיל. למה? קודם כל, הוא נטל את חייו בידו. נטל את נפשו בידו. איסור חמור. דבר שני, איזה אינטרסנט, איזה אגואיסט, איזה חצוף, איזה מנוול, איזה כפוי טובה. הרי אם אתה גומר את עצמך, בסדר, אתה גומר את עצמך. עזוב שאתה מאמין שהסבל ייגמר, הוא רק יתחיל. אבל אתה יודע מה? בוא נגיד שאתה צודק, הסבל שלך ייגמר. אבל מה אשמים האחים, ההורים, הילדים, האישה, שלקחת את החיים בידיים שלך? הרי הם הולכים להצטער כל החיים. הם הולכים לפקוד כל החיים על המעשה המתונף, האגואיסטי שלך. לכן אין לך חלק בעולם הבא. לכן מי שנוטל את חייו בידיו, לא זוכה שיש לו חלק לעולם הבא. למה? בגללך כמה הצטערו, תראה. אדם שחי ומצער אחרים, איזה חיים אלה? אדם צריך כל ימי חייו, אומר הרמב״ם, להתפלל לקדוש ברוך הוא, שכל יום ויום שהקדוש ברוך הוא נותן לי בעולם הזה, שאני אחיה חיי שמחה, לשמח בני אדם, ולא לצער בני אדם. כמה אדם צריך לקחת את הנושא הזה, שיהיה נושא חיים שלו? כשיהיה דבר ערך בעיניים שלו. לפעמים אנשים חושבים, לא, אני לא רוצה לצער, אז אני עושה מהלכים כאלה. רבותיי, תדעו לכם, אמרתי את זה בכמה שיעורים שלי בעבר. תמיד אדם צריך לשקול, נכון, אנחנו חיים היום בין הטיפות. צריכים להיזהר. הרמב״ם מביא מפורש שאדם שעושה מעשים ולא מגן על חייו, או מפקיר את חייו בכל מיני דברים כמו אטרקציות כאלה ואחרות, או כל מיני אקסטרימים, זה בגדר מתאבד, מאבד את זכויותיו. למה אתה מסתכן? אדם שנוגע בטלפון באמצע הנסיעה, אני אומר את זה גם לעצמי. אדם שנוגע בטלפון באמצע הנסיעה, הוא מסכן את החיים שלו. הוא בגדר מתאבד, מאבד עצמו לדעת. אתם יודעים, אני הייתי בנהיגה מונעת. 40% מתאונות הדרכים, לא מהתאונות. אלה שנוגעים בטלפון זה מעל 80% תאונות דרכים, אם לא 90. 40% מהמתים זה בגלל הטלפון ביד. הרי יש דבר שנקרא היסח דעת. הטלפון הזה מסיח דעת. אנחנו שנוסעים באוטו, באופנוע, לא משנה באיזה כלי. אתה נוסע עם כלי רצח על הכביש. זה כלי שיכול לגמור אותך, את עצמך ואת אלה שמולך. אתה שנייה אחת מסתכל לטלפון, פתאום בום, ילד שיושב מאחורה, מקדימה באוטו, יושב מאחורה, לא חגור, יוצא מהשמשה קדימה לכביש, מרוח כמו מימרח שוקולד, ואתה אשם. אתה רוצח, על מה? על היסח דעת. לכן גם כשאתה עושה פעולה מסוימת, תחשוב לא לצער. בכביש, אתה בעצמך נוסע מהר. אני גם אומר לכם על עצמי, גם אני נוסע מהר לפעמים. אני גם לפעמים לוחץ על הגז, רוצה להגיע מהר הביתה, אני כבר עייף. אני מודה, יש לי לפעמים נסיעה ממקום למקום, אני רוצה להספיק לא לאחר, כי אף אחד לא מעריך את זה. תמיד מאשימים, תמיד רואים בעין לא טובה, הוא מאחר, הוא תמיד מאחר. אבל אתה לא רואה שהייתי בשיעור, אחרי השיעור יצא אבא שבוכה לי שקבר ילד וכואב לי עליו, אז אני לא יכול להגיד לו, אבא לי, אני מאחר לשיעור הבא. לא, אני לא, אני אנושי. אני יושב, שומע אותו, הוא בוכה, אני לא עוצר אותו. אני נותן לו להמשיך, לדבר, לפרוק את הכאב שלו. אז אני יודע שעכשיו אני אאחר. אז במקום שאנשים יקבלו את זה באהבה, יבינו אותך, הם לא מבינים אותך. אז לפעמים אתה אומר, טוב, אני אסע מהר, אני אגיע בזמן. אבל לא אדם, לבריאות. אדם צריך לחשוב על זה. אם אני אסע מהר ויקרה לי משהו, מחר אני כל החיים אצטער ויצטערו הקרובים שלי. בין אם אני חס שלום, אשר חי, יהרוג מישהו, אני יהרג, אני אפצע, אני לא יודע מה יקרה. אדם צריך לשמר, לשמור על עצמו, זה אחריות. אתה בדרך יכול לצער אנשים ואת עצמך, את המשפחה שלך. איפה האחריות של האדם?
אדם צריך משנה זהירות גדול בעולם הזה. העולם הזה מלא באסונות. הדור שלנו מלא באסונות. הדור שלנו מלא... רק שבוע שעבר ישבתי עם הורים קוברים ילדים, מתאונות דרכים. מה, חסר פה אסונות, עוד אסונות. בממוצע כל יום מתים ופצועים אנוש ונכים נשארים מתאונות דרכים. כמה אדם צריך להיזהר? כמה אדם צריך להיזהר לא לצער אחרים? לא לעשות צער לאנשים אחרים. כל התורה שלנו זה מידות טובות. היום הייתי, היום אני, היה לי יום הולדת, ברוך השם. תודה רבה. זכיתי בנות שלי היום לשבת גם סנדק בחולון. הגיע אליי השמש של המועל. אמר לי, רבנו, תברך אותי. אמרתי לו, אני לא מרגיש אף פעם ראוי לברך. אני יהודי פשוט. אבל בגלל שביקשת, אני אברך אותך. בירכתי אותו. אמר לי, רבנו, אני לא רוצה רק ברכה, אני רוצה גם שהרב יגיד לי לקבל קבלה. מה הרב אומר? עכשיו, בחור, שחור לבן, ז'קט, כובע, תלמיד חכם, אברך. אמרתי לו, אתה רוצה קבלה? אמר לי, כן. רוצה לשמוע את הקבלה הכי אהובה בשמיים? אמר לי, כן, רוני, תקשיב מה אמרתי לו. אני מתכוון לזה. אמר לי, איזה קבלה? מה שהרב יגיד לי, אני אקבל על עצמי. אמרתי לו, קבל קבלה אחת. לא לצייר יהודים. קבלה אחת קבל על עצמך. לנהוג בכבוד בין אדם לחברו. קבלה אחת קבל. אתה רוצה לשמוע מה השם הכי אוהב בשמיים? מה הכי חשוב להשם בשמיים? דבר אחד יותר מהכל. שנעשה פה כבוד אחד לשני. שנתחיל לכבד אחד לשני. שנפסיק לעשות צער אחד לשני. מספיק יש צער בעולם. ומי עושה את הצער הזה? אנחנו פה אחד כלפי השני. אחד לשני, גמרנו אחד את השני. אנשים פעמים עושים חשבונות, לא, אם אני אעשה ככה, הוא יצטער ככה, לא. רבותיי, אומרת התורה הקדושה, היה אדם אחד, קראו אותו בועז. מנגד היה אדם שני, קראו אותו חנוך. אומרת הגמרא, בועז, אותו בועז הקדוש והצדיק, היה קודש הקודשים. אין עוררים שבועז היה קודש. אבל לחנוך שהיה גם קדוש, היה משהו חסר שלבועז היה בשפע. אומרת הגמרא, מה היה לבועז שלא היה לחנוך? אומרת הגמרא, בועז 60 בנים לו. בועז הביא 60 בנים. רוני, תקשיב, אהוב שלי. ציון, תקשיב. צור, תקשיב. 60 בנים. וחנוך חסוך בנים ואין לו. בועז היה צדיק. קודש קודשים. השתבח שמו לעד, כולם יודעים מבועז, מי יוצא? בסופו של יום יוצא דוד המלך. רות, בועז, כן, סיפור רות, בועז, זה אותו בועז, כן, מבועז מביא את ההמשך, כן, השתבח שמו לעד. אומרת הגמרא, לבועז 60 ילדים ולחנוך אין ילדים. אומרת הגמרא, וכל פעם שלבועז יש ברית מילה, הוא לא מזמין את חנוך. נולד לו עוד בן, הוא לא מזמין את חנוך. כל בני עירו של בועז היו מוזמנים ושמחים ורוקדים בשמחתו. אך את חנוך לא היה מזמין. אומרת הגמרא, למה? הרי קדוש היה בועז. היה קדוש. כאילו מה, יכול להיות שאת כולם תזמין ואותי לא? נראה לך הגיוני? אסור, הוא מזמין את כולם ואחד לא? אומרת הגמרא, מרוב שבועז היה קודש קודשים, לא רצה לצייר את חנוך. אמר, אני כל שנה, שנתיים, יש לי ברית. עכשיו, אני מביא בן אדם אליי לברית, שהוא מחכה לברית הזו כבר שנים על גבי שנים ואין לו, ואני לא רוצה שהוא יראה אותי חוגג עוד ילד, והוא אין לו ילדים. אומרת הגמרא, עשה חשבון בועז, שלא היה צריך לעשות. כי החשבונות למי? להשם. מה נהיית לי פה? עושה חשבונות, אומר השם. אתה תזמין את כולם. אתה תעשה לשם שמיים, תשמח. בועז עשה חשבון אחר. הוא היה קדוש. אבל הוא אמר, אני זוכה להרבה ילדים. זה לא. אני לא אזמין אותו. לא נעים גם יביא מעטפה כל שנה. גם ייכנס, יראה אותי כבר אבא ל-30. וזה אחד אין לו. אומרת הגמרא, לא עברו שנים, ונפטר בנו הראשון של בועז השני, השלישי הרביעי, וככה כל 60 בניו קבר אותם. אומרת הגמרא, למה? היה קדוש.
אומרת הגמרא, כי לצער לשם שמיים זה צער מהתורה. אתה ציירת אותו. ומי שמצער בני אדם, גורם לבנם להיות בצער וככה מבייש אותם, זה העתיד שלו וזה העונש שלו. כי הקדוש ברוך הוא ימחס על משהו ביותר, זה שעל יהודי מצער יהודי. כי כולנו בנים אתם להשם אלוקיכם. אנחנו בנים שלו. כמה אדם צריך לחשוב על זה? ספר שמואל א', אלקנה הקדוש, אבא של שמואל הנביא, הבעל של פנינה וחנה, אומר לה, אני טוב לך מעשרה ילדים, חנה. אין לנו ילדים. אין לנו. לפנינה היו שבעה ילדים. לחנה לא היה אחד. ופעם נשים צדיקות שהיו נשים של בעל לא היו מקנות זה לזו, היו אוהבות זו את זו. אבל פנינה הייתה מתאכזרת לחנה, אומרת הגמרא. מה הייתה עושה? הייתה כל ערב שבת מביאה את הילדים שלה ואומרת לחנה, חנה, איך הפפיון של הילד? איך העניבה? איפה הבנים שלך? גם קנית לא עניבה לבן שלך? אז היא אומרת לה, ודעת שאין ילדים. שכחתי, סליחה. אומרת הגמרא יום-יום הייתה אומרת לה, ומחיבה לה, ואומרת הגמרא, שואלת, הרי פנינה הייתה אשת אלקנה הקדוש. אומר המדרש שפנינה הייתה צדיקה כפנינה, הייתה ערך עליון בתורה. פנינה הייתה קדושה, זה לא עוד אישה. אומרת הגמרא, איך אישה קדושה ככה מציירת? אומרת הגמרא, מביאה משמואל, שהייתה פנינה רוצה כל כך שלחנה היו ילדים, שידע שאם אני אגרום לה לקנא ולהצטער, היא תלך ותתפלל, בזכות שהיא תבכה ויהיו לה דמעות והיא תתפלל, השם ישמע את תפילותיה ויזכה אותה לבנים. שעשתה כן, שציירה את חנה לשם שמיים. פנינה מציירת את חנה, לא כדי לצייר אותה באמת, לשם שמיים. כדי שאני אגרום לה ללכת להתפלל יותר. הרי אישה שחסר לה משהו ולחברה שלה יש, והיא אומרת לה ומראה לה שיש לי, היא גורמת לה ליותר קינה וצער, אז היא הולכת בוכה להשם, ודמעותיה של אישה לא תרד נרקם. ככה אמרה פנינה. אומרת הגמרא הקדושה, וזכתה פנינה, שאלקנה יושב לומד תורה, עובד את עם ישראל בקודש, דופקים לו בדלת של הכולל, אומרים לו, אלקנה, כן. הלוויה. מה הלוויה? כן, הלוויה. איזה הלוויה? של מי הלוויה? הבן שלך נפטר. לא עובר כמה רגעים, רץ מישהו אומר לו, אלקנה, מזל טוב. אומר לו, מה קרה? נולד לך בן. חנה ילדה. אומרת הגמרא, כל פעם שחנה יולדת, פנינה קוברת בן. זאת אומרת, בא לך שבאותו יום קובר בן, יולד, נולד לו בן. קובר בן, נולד לו בן. אבל אמא אחת קוברת בנים, ואמא אחת נולדים לילדים. עד שאומרת הגמרא שפנינה בפעם החמישית שקברה בן, אם קברה פעם חמישית, כמה ילדים יש לחנה? חמש, זה כנגד זה אמרנו. הלכה פנינה והצטערה והתנצלה וביקשה סליחה מקודשה בריחום ומחנה, וחנה אמרה לה, שמחלה לה וסלחה לה, הלכה והתנצלה, ואמרה לה, תצילי את שני בניי, בכך שתמחלי לי למרות שציירתי אותך היה זה לשם שמיים. אמרה לה, מחול. אז היא נשאר לה שניים, ולחנה כמה יש? חמישה. אבל התורה מה אומרת? כמה בנים לחנה? חנה ושבעת בניה. לא הבנתי, איפה פה השבעה? איפה פה השבעה בנים? לא, רבנו נולדו לה אחרי זה עוד שניים, אבל חנה ושבעה בניה. אומרת הגמרא, חמשת ילדיה היו בניה, ושני ילדי פנינה היו גם שלה. למה? שלא מתו בגלל שמחלה. אז כל השבעה שלה. לכן נחשיבה שבעה ילדיה. מפה אתה לומד כמה זה צער, כמה זה משקל בשמיים.
לא, לשם שמיים. אין לשם שמיים. אתה רוצה נחת, אתה רוצה שמחה, אתה רוצה להיות יהודי, הגיע הזמן שתפסיק לצייר יהודים אחרים. נקודה. זהו. מרוקווה, אומרת הגמרא. מרוקווה הקדוש. היה בעל חסד, כמוכם השתבח שמו לעד פה בדימונה. אוהבי חסד. היה עושה חסדים, ויום אחד, הרי זה לא כמו היום, היום יש אנשים, לא פה, אבל אני מכיר אנשים, לשמחתי אני רחוק מהם, הם לא קרובים אליי, זה אנשים שעושים ואוהבים להראות שאני עושה. זה שהוא נותן לך 100 שקל, הוא נותן לך ומחכה שכולם יראו שהוא נתן. איך הוא אומר לך? שומע, בוא, זה בשבילך לשבת. אבל אתה ביישת אותי על הדרך, מה? אומרת הגמרא, מרוקווה היה יודע חשבונות שמיים. הוא היה עושה חשבון כזה, אני עוזר, לא מבייש. מה עשה, אומרת הגמרא, היה שם סל מזון מתחת לדלתותיהם של ישראל. ומיד היה בורח עם אשתו. מדי פעם היה עושה לבד, מדי פעם היה מצרף את אשתו למעשה הזה. ויום אחד אומרת הגמרא, מרוקווה עושה את המעשה הזה, ופתאום מישהו שרצה לדעת מי עושה את החסד הזה, פתח את הדלת וכמעט גילה אותו, והוא התחיל לברוח. בורח, הוא אומר לו, עכשיו אומר לו, עצור, מי אתה, עצור, מי אתה? עד שמרוקווה פתאום ראה פנייה, לקח ימינה, עוד פנייה, ימינה, ראה מקום שבו עופים לחמים, תנור, אומרת הגמרא, ראה שההוא קלט את הימינה שלו, ראה שהוא עכשיו חושב, מסתכל איפה הוא, מיד נכנס לתנור. אומרת הגמרא, זה רץ, מסתכל תנור, רואה התנור בוער, לא, וזה, הלך. אומרת הגמרא, חזר הביתה עם כפות רגליים שרופות. אמרה לו אשתו, מה זה רבנו? סיפר לה את המעשה. אמרה לו, ומה עכשיו? אמר לה, הרגליים שלא ביישו, הם הרגליים שעוד ילכו. אומרת הגמרא, הקדוש ברוך הוא, ריפא לו את הכוויות. למה? אתה היית מוכן להישרף כדי לא לבייש? אני ארפא אותך כי לא ביישת. ואני אשלח לך רפואה גדולה. עד שהפך להיות גדול עולם. שמו מרוקווה. ויש מאן דאמר שמרוקווה? זה נתן צוציתא. זה מי שהיה הנואף הכי גדול בכדור. הפך להיות בעל תשובה ברמה שבמקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים לא עומדים שם. אפרופו, סיפרתי לכם שישבתי סנדק היום. אני אגיד לכם משהו, רמי, אהוב שלי. אני אף פעם לא מסכים לשבת סנדק. אף פעם. אני ישר אומר לאברהם, תגיד להם תודה, זה כבוד גדול, אני מעריך. אבל תגידו להם, תסבירו להם, סנדק אני לא יושב. למה? אני רוצה להימנע מזה, אבל למה? כי אני חושב ואני בטוח ואני בוודאות אומר שכל רב הכי צדיק וקדוש בעולם, מישהו לא יהיה, לא שווה את אבא שלי. לא שווה שום אבא. אם אתה רוצה לשים רב במקום אבא שלך, אתה עקרב אחד גדול. כנראה שהרב שלך תמה, מתומה. כנראה שהרב שלך הוא כזה גאוותן שרוח, שמסוגל לקחת את הכבוד שהכי מגיע בעולם לאבא שלך. אם יש רב בעולם שמלמד אתכם שכבוד הרב גדול מכבוד אבא, דו לכם, תמה, מתומה, זה עוד יעקוץ, יעשוק, ישקר אתכם, ועוד יגע לכם בילדים אחרי הגב. אני מפחד מהם פחד מוות. אני עומד על שלי. אם יש אחד ראוי לשבת סנדק, הוא אבא. כל אבא. במיוחד אבא שגידל אותך. כי יש אחד שהזיע, יש אחד שהיה חי והיה מוכן למות, ויהיה מוכן למות למענך כל החיים. זה רק אבא שלך, לא הרב שלך. איזה צדיק וקדוש שהוא לא יהיה. מי שמלמד אחרת, כנראה שהוא גאוותן שרוח. אחד בעולם ראוי לשבת סנדק. להיות שמח ביום שנולד לו נכד. זה לא הרב שלך, זה אבא שלך. הרב שלך יגיע שיכבד. יש אחד שמגיע לו את הכבוד הגדול ביותר. שישב וישמח ויברך. זה אבא שלך. זכרו את זה. ויום אחד, ואני אומר לכם, זה הסיבה שאני לא מגיע להיות סנדק. אבל היום במקרה הוא אמר שלשני הצדדים אין אבות. אז אם אין אבא ואין מישהו ראוי מבחינתו שהוא רוצה, אני מוכן לבוא. זה התנאי. או אם אבא ישב כבר סנדק, וכבר ישבו סנדקים ההורים, אני מוכן לבוא. אבל אם יש שם אבא משני הצדדים, אחד אפילו מהם שעוד לא ישב, לא אני ישב. אין מצב שאני אכנס, אשב סנדק, ויהיה אבא בצד בוכה. אני יודע שבסוף אני אבכה. כי הכבוד של הורים אין משתווה לו בכל החיים, לאף אחד בחיים.
חברים בוגדים. אחים, יום אחד טובים אותך על הירושה של אבא. שותף, יום אחד מי יודע אם הוא יישאר שותף שלך. היום, ההפך בעולם הזה, ככל שתעשה יותר טוב, תקבל יותר רע. ככל שתעזור יותר, יחזירו לך רע בחזרה. לכן המלצה שלי בכללי, שאתה עוזר למישהו, תזכור שאתה עוזר דבר אחד. תעזור להשם, אל תעזור לו. עזרת לו, תזכור, לא בטוח שהוא יחזור, יחזיר, או עוד יחזיר לך תודה. אז שאתה עוזר בשביל לא להתבאס ולהיות אכזר לאחרים, שאתה עוזר, אל תצפה שיחזירו. תעשה את זה למען שמו יתברך. זהו. אם לא תחשוב ככה, אתה תהיה אומלל ובסוף גם אכזר. כי סוף הרחמן, סוף מי שמרחם על אכזרים, להתאכזר לרחמנים. אז שאתה עושה טובה, תצפה תמיד לקבל אבן בחזרה. לא תודה. רוב בני אדם כאלה לצערי. אז יום אחד הגיע רב להיות סנדק. והוא מגיע להיות סנדק. והשתבח שמו לעד, הדוד של מי שנולד לו בן, אמר שם הדי-ג'יי, אומר, אני מתכבד להזמין את רבי דוד פלוני. עכשיו, מה היה כתוב לו לדי-ג'יי? אני מתכבד להזמין את רבי דוד פלוני. השם של הדוד בשם של הרב. שהוא אמר, אני מתכבד להזמין את רבי דוד פלוני. הוא אמר, אני מתכבד להזמין את רבי דוד פלוני. אז הדוד, חלל שבת בפרסיה, הולך עם גויות, התיישב בכיסא. והרב דוד פלוני מסתכל, הגיע שעתיים וחצי נסיעה. הוא אמור לשבת סנדק, כבר מוכן עם הטלית. ומישהו בו אומר לו, רבנו הוא סנדק. אמר לו, אם תעיז לדבר מילה, אוי לך ולנפשך. אמר לו, רבנו זה פדיחה, מה עושים? האבא מגיע, אומר לו, רבנו זה דוד שלי ואני בקושי מדברים. אמר לו, תראה, הוא יישב סנדק, או אני יישב סנדק. זה לא הנקודה המרכזית. אם אתה דואג איך יצא הילד, תדע שהסנדק לא קובע, אלא החינוך והדוגמה האישית שתחנך ותראה לילד, היא זה שקובעת איך יהיה הנער מהרגע שהוא ילד. אתה רוצה לדעת מי יהיה הילד? תן לו חינוך, תן לו דוגמה אישית. מי הסנדק לא קובע? זה דבר ראשון. אמר לו, דבר שני, אם אני אשב סנדק ואתה תשמח ואני אשמח והוא יתבייש שנקים אותו, שום שמחה פה לא תהיה שווה, כי הצער שלו עוד יעלה לכולנו ביוקר. אל תבייש אותו, שישב. בן פורת יוסף, יקרא שמו בישראל כמו שנקרא, היום הילד הזה שהדוד שלו ישב סנדק עליו, הוא אחד האברכים בעלי הפוסק צעיר, דיין בבית הדין, צדיק וקדוש, ממעשה שקרה לפני 43-44 שנה. איזה מעשה? שבא רב עם דעת תורה, עם כבוד הבריות, עם אדם לחברו רוני, שהגאווה אצלו התפנצ'רה מזמן, הענבה אצלו פורחת השמיימה, והמידות שלו מידות של בן אדם ולא בהמה, והיה מוכן ותר על כבודו ועל נסיעה של 5 שעות, הלוך חזור. בשבילו לבייש שום יהודי ולגרום לו לרצות למות ולחזור לאיזה מקום השם ירחם. זה לא לצער. זה להיות יהודי. להיות יהודי זה אני שוקל כמה שיותר במשקל שלי. אני לא מצער אף אחד. אני לא מצער אף אחד. קהל קדוש, דימונה, בחיים הכל קורה. בחיים, החיים לא צפויים. החיים מלאים בהפתעות. לא משנה מה אתה עובר ועברת. כל מה שאנחנו עוברים זה ניסיונות החיים. אבל אם יש אדם שהקדוש ברוך הוא בסוף מברך אותו, זה אחד שיודע שהעולם ואנשים נהיו רעים,
אבל הוא לא מוכן להיות רק כמו אחרים. ואחד הסיפורים הכי מצמררים בכל התורה שלנו, זה רבי יוסי הגלילי, קודש הקודשים, רבי יוסי, שאומרת הגמרא, אשתו הייתה מצערת אותו ומציקה לו מאוד מאוד. היא הייתה אישה מציקה ברמה. היא הייתה מציקה לו ברמה שהוא לא יכל לא לחיות, לא לנשום, לא לשמוח, לא לחייך, כבר גם לא ללמוד תורה. עד כדי כך שאמר לו חברותה שלו, אחד הקדושים בגמרא, אמר לו, רבנו, אין מצווה לחיות בסבל, גרש אותה. אמר לו, איך אגרש אותה? אמר לו, אני רואה אותך, אתה אומלל ומסכן. אתה יוצא מהכולל, מחפש את עצמך, לא יודע לאן לחזור. אין לך לאן לחזור, גרש אותה. יש מצווה בתורה? גט. שלא נגיע לזה. אבל אם הגענו לזה ואין ברירה, הגענו לזה. אתה הגעת לזה. אמר לו, הייתי מגרש אותה, אבל דמי כתובתה כבדים עליי, אין לי את הכסף הזה. אמר לו, לי יש. מה התחייבת לה? אני משלם, תשחרר אותה. אומרת הגמרא, וכך עשה, שחרר אותה. לא עברו ימים, חודשים. אומרת הגמרא, התחתן רבי יוסי עם צדקת אשת חיל. עשתה אותו מאושר. ואשתו, גרושתו, אומרת הגמרא, התחתנה עם מי? עם המפכ"ל, עם השומר של העיר, עם הבכיר שבבכיר שבמשטרה. אומרת הגמרא, יום, יומיים, שלוש, שבוע, שבועיים, התהפכו היוצרות. רבי יוסי הגלילי נהיה אדם מאושר, וגרושתו הפכה להיות אישה ממורמרת, שכל מה שעבר עליה בחיים זה רק מרור. ולפתע באחד מן הימים, השוטר הזה, בעלה החדש, מתעבר. סוכר עלה לו, התעבר הבחור, ונהיה עיוור. אומרת הגמרא, הגיע לעבודה כשעיניו לא רואות וחשוכות הם. ואמר לו, הבכיר שבבכירים, המפכ"ל, אמר לו, לראש הזה, אמר לו, שאינך יכול לשרת את העיר, לך הביתה. אומרת הגמרא, חודש, חודשיים, שלוש, ונגמר לו ממונו בידו, ולא הלך לפרנס אותה. והגיעו למצב של פת לחם. אומרת הגמרא, אמרה לו, תראה לאן הבאת אותי, לעניות הבאת אותי. אמר לה, לא עשיתי את זה בכוונה, אני לא אשם, עיוור אני. אמרה לו, אם עיוור אתה, בוא ושמש אותי לצדקה. בוא, תראה לעיר, שאתה עיוור, ייתנו לי צדקה. אומרת הגמרא, מרוב שהיו שונאים אותו בעיר, על זה שהיה מצייר בני אדם, לא נתנו לו ממונו. אמרו, זה השרה לכולם, לא נותנים עזרה. האח הגלגל הסתובב עליו, העולם עגול, העולם כדור, בסוף הוא מכדרר לך, בא לך בהפוכה. אומרת הגמרא, לא נתנו לו עזרה. אמרו, לך לא נעזור, אין עזרה. אומרת הגמרא, הייתה מתחננת מדלת לדלת, מפתח לפתח, ממקום למקום. עזרו לי, אני רעבה אני. אמרו, זה? לא עוזרים. אומרת הגמרא, היה אומר לה, ולמה את פוסחת על רחוב זה? למה תמיד יש פה רחוב שאת לא עוברת דרכו? אני מכיר את העיר הזו בעל פה. את באה לאיזה מקום? לא הולכת. למה? אומרת, פה היה גר בעלי. מה, אני אראה לו שאני ענייה? אני אראה לו שאני מה לאכול? אומרת הגמרא, מיד לקח והכה אותה. מרוב הרעב שהיה לו, הכה אותה. מי שמע את זה? רבי יוסי הגלילי. מיד רץ אליהם רבי יוסי ואמר להם, מה מעשיך שאתה מכה אישה הזו? אמר לו, גרושתך היא, ורעבים אנחנו ואין לנו מה לאכול. יש מדרש שלם על הסיפור הזה. הוא הסתכל מסביב, מכל המסביב הסתכל, ראה שאף אחד עכשיו לא מתבייש, ראה שאף אחד לא שומע, אמר להם, תקשיבו, איפה שאני גר, יש לי שטח גדול מאחורי הבית, ומאחורי הבית בשטח הגדול, יש לי מקום של עוד בית. בואו תגורו אצלי, אני אעשה מחיצה. יהיה לכם בית משלכם, מעבר משלכם, הכל משלכם. וכל דמי ממונכם, וכל הוצאותכם, וכל מזונכם, כל המזונות שלכם, מחיה ומזון, עליי. אומרת הגמרא, למה? כי רבי יוסי הגלילי אמר, טוב, אני הצטערתי ממנה, אבל אני לא אצייר אותה. ואם היא בצער, ואני יכול לעזור לה, מה אמרנו? יהודי קדוש לא מצייר יהודי אחר, אם הוא יהודי. אבל יהודי קודש קודשים, גם אם הוא רואה מישהו בצער לא ממנו, הוא מוריד את הצער שלו. וזה קודש קודשים. זה רבי יוסי הגלילי.
כל התורה הזאת ניתנה לנו למה, האהובים שלי דימונה. כדי שנהיה בני אדם. כדי שנכבד ונאהב אחד את השני. כדי שנעשה טוב אחד לשני. כדי שלא נצר אחד את השני. למה אנחנו פה נפגשנו היום לשיעור תורה הזה? למה הקדוש ברוך הוא זיכה אותי להגיע לכאן היום? למה הקדוש ברוך הוא זיכה אותי לדבר על הנושא הזה היום? אני לא יודע מי זאת הייתה המנוחה. אני לא יודע מי הייתה. אבל אם עליה ובשיעור שלה דיברנו על הנושא הזה לא לצער אנשים, כנראה שאתם פה בהמוניכם מסיבה אחת, כי היא לא צעירה בני אדם. וכנראה שהיא לא צעירה אף אחד בעולם. אם לעילוי נשמתה הגענו לסוכה הזו שלה פה אנחנו, כנראה שהסיבה היחידה שהנושא שיעור שהשם בחר לי לדבר פה איתכם בדימונה, זה כנראה הנושא שהכי רצתה משמיים שנדבר עליו. כי כנראה שהיה אדם שלא צייר, אז הוא רוצה שנמשיך לו לצייר. כי הוא יודע משמיים היום שיש צער גדול בשמיים. כי פה בארץ אנחנו לא מפסיקים לצייר אחד את השני. דימונה. בעזרת השם יתברך. אני מקווה שאחרי הדרשה הזו פה, אנחנו נימנע מלצר אחד את השני. אנחנו נכבד אחד את השני. אנחנו נעשה כבוד אחד לשני. תודה מודק. אני רוצה להגיד לכם משהו לפני שאני אסיים. אני רוצה להגיד לכם מהלב שלי. גם אני לא שלם בדבר הזה. אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא, ולא צדיק אני. אלא יהודי פשוט שמשתדל לעבוד השם יתברך. אתמול שהילדים שלי, ככה, כל המשפחה, ביום הולדת, הנה עשינו בערב ככה את היום הולדת אצלי בבית, אז אמרתי להם שאני מודה לקדוש ברוך הוא על כל מה שהוא נתן לי. במיוחד על האהבה שאני מרגיש כלפיו. והאהבה שלי מתעצמת כל יום יותר, ואני אגיד לכם למה. כי כשאני לומד את התורה הזו, ואני לומד את המדרשים ואת הגמרא, אני לומד את הספרי הלכה וספרי מוסר, אני מתאהב כל יום מחדש בהשם יתברך. למה? כי אני רואה שאין מישהו, בטח לא בשר ודם, שחס ככה על בני אדם כמו בורא עולם. ושאני רואה שיש מישהו מעליי שככה חס על כבוד בני אדם, זה קל להתאהב בבורא עולם. אני רוצה להגיד לכם שככל שאדם לומד יותר תורה, תורת אמת, לא תורה להראות ידיעות אני יודע, ולא תורה של לעשות הצגות שאני צדיק, אני מבין, אלא תורה של מוסר, תורה של דרך ארץ קדמה לתורה. כשהוא לומד את התורה הזו, כיף לו לצאת החוצה ולעשות כבוד לבני אדם. כי אחד הדברים הכי יפים והכי טובים והכי כיפים בעולם זה להיות בן אדם. זה להיות נחמד למטה, אהוב למטה ואהוב למעלה. אם אני דורש דרשה ובגללה אתם תריבו אחר כך, אם אני דורש דרשה ועשיתי לכם אחר כך מחלוקת, אז אפילו אם אני שוקל אם לדרוש אותה. כי אני אחרי הדרשה אמור לשקול מה יצא מכאן אחרי שאני אצא מכאן. ואני רוצה להגיד לכם אחרי שאני אצא מכאן, ואני אצא מכאן, אני בטוח שגם אתם תצאו מכאן עם הרבה פחות רצון או יכולת או אפשרות לצייר אחרים. ועל זה אני אומר, תודה להשם שזיכה אותי להגיע לכאן. היה שווה את ה-4-5 שעות נסיעה לא חזור, כדי שאנשים אולי אחרי השיעור הזה יבואו לצייר אחד את השני ויגידו לעצמם, עצור. מישהו יצטער מזה. זה לא שווה את זה. או שעכשיו אני עושה איזה מהלך, אבל מישהו יצטער בדרך. מה זה שווה לי? היה שווה. מרן החפץ חיים הוציא ספר על לשון הרע, והוא כתב שיהיה קשה לקיים אותו, אבל אם אחד יבוא לדבר לשון הרע ופעם אחת ישתוק, היה שווה להוציא את הספר הזה ולהתאמץ עליו כל השנים. אם אחד כאן יצטער פחות מהחבר שלו, אם אחד כאן יצטער פחות מהבן שלו, אם אחד כאן יצטער פחות מההורה שלו, אם אחד כאן יצטער פחות מאח שלו, אם אחד כאן יצטער פחות מהחבר שלו והשותף שלו,
היה שווה להגיע לכאן. כי כל המטרה של להיות יהודי זה להיות בן אדם. ולהיות בן אדם צריך להיות אדם טוב. וכדי להיות אדם טוב צריך להפסיק לעשות רע. ולצערי היום לעשות רע זה נהיה בכל מקום, בכל רחוב, בכל זמן, שנייה ושעה. והיום לעשות רע זה קל. אתה לוחץ על ההדק הקלה. אין לך אפילו, אתה אפילו לא בוחל באמצעים. ואתה לא שוקל מי הולך להצטער כל החיים. אז אולי אחרי השיעור הזה פחות נצער אנשים. כמה צריך לשקול את זה? בנים, הגוי מאשקלוני, אמרו לו, קח כל סכום של כסף, מכור לנו את המוצר שיש לאבא. גמרא בקידושין. אמר, אבא שלי ישן. טוב, תעיר אותו. אבא שלי ישן. טוב, קח סכום. אבא שלי ישן. טוב, תגיד לו שאני משלם פי ארבע ממה שזה שווה, רק תביא את זה, אנחנו צריכים את זה. אבא שלי ישן. מתי לבוא? תנסו עוד כמה שעות. אחרי שהם חזרו, אמרו לו רבנו, זה עולה 10, הצענו לך 20, קח 30. אמר להם, 10 מספיק. אמרו לו, למה? 20 לא הסכמת. אמר להם, לא הסכמתי, לא כי זה לא שווה את הערך. כי אבא שלי ישן. ולצייר את אבא שלי, מיליונים לא היו שווים. אני התכוונתי למכור ב-10. תביאו 10 מספיק. אבל לצייר את אבא שלי, שום סכום בעולם. גוי מאשקלוני. גוי. אז אנחנו, עם ישראל, איזה כתרוג לנו שאנחנו בשלוף מצערים את ההורים. בלי לחשוב פעמיים מצערים את האחים. לא חושבים פעמיים, מצערים אחד את השני. חס ושלום, מלווים כסף אחד לשני. בריבית. בושה וחרפה. בעם היהודי הקדוש. עם השם יתברך. שאנשים מלווים בריבית אחד לשני. אוי לה לבושה. ואחרי זה בוכים למה יש צרות, למה יש יסורים, למה אנשים נגמרים, מתאבדים, נגמרים. כי יש אנשים שבשביל לאכול קצת יותר ממך, מוכנים לדרוך ולרמוס אותך. לא בכדי כתוב בגמרא שהמלווה בריבית לא קם בתחיית המתים. אין לו חלק באלוקי ישראל. נכסיו מתמוטטים וקובר את בניו בחייו. כי הוא קובר אנשים. הוא גורם לאנשים לאבד את כל מה שיש להם בחיים. לכן, כמה צריך לחוס אחד על השני? כמה צריך לרחם אחד על השני? כמה צריך אחרי השיעור הזה לחשוב פעמיים לפני שעושים או מדברים, כדי שלא יצא מזה צער, אפילו שאתה עושה מצווה, שלא תבייש מישהו בדרך. כי מלצער, אין שכר, אין יתרון, אין רווח, והמכה מגיעה מהר. זה לא אני אמרתי. זה התורה שכולנו נקראים יהודים בזכותה. אז אחרי השיעור הזה, אני מבקש ממכם, בכל לשון של בקשה, תכבדו אחד את השני, תסמכו אחד את השני, ויש פה אנשים שגאוני עולם לעשות את זה. אני חייב ככה להיות גלוי. אולי יכעסו עליי שאמרתי את זה. אבל ביום שלישי האחרון שהייתי פה בדימונה וישבנו בקפה, במתחם פרץ, אז דיברנו, שיתפנו, דיברנו, היינו, ישבנו כמו חברים הכי טובים. לא כמו, חברים טובים. אנחנו קודם כל חברים, אחר כך כל היתר. אז כל כך שמחתי לשמוע שיש פה אנשים רחבי פאר. שביום שיש חתונה למישהו, הם נותנים את האוטו באהבה. וזה שמח לי את הלב. למה? כי אני, עד גיל 26, שהייתי חילוני גמור, התחברתי לזה. כי היו לי רחבי פאר תמיד. וכל
כולם ידעו איפה שאני גר. וזה גם מצולם, אז תבח שמו לעד, אני לא מתפאר בזה. אלא התחברתי אליכם בגלל המשפט הזה. שיש חתן וכלה צריך לשמח אותם, ואתם גאונים לשמח חתן וכלה, כמה, מי כמוני יודע. לתת את האוטו שלך זה לא פשוט, אבל זה קל לכם. וככה היה לי קל. כל אחד באולגה שהייתי גר, שהיה מתחתן והיה צריך אוטו, תמיד היה לי רכבי פאר. אמרתי לו, כך, אני בערב אסע עם האוטו של האישה. כך, זה שלך. כל מי שמתחתן היה בא לוקח. רק איך הייתי אומר להם, אל תשים דלק, אני מתדלק. אל תעשה כלום, גם תקשט, מה, אני אקשט לך. רק תעשה לי טובה. אל תגיד תודה. רק אל תקלל אותי בחזרה. להם בחיים התרגלתי, אתה עושה טוב, תמיד מקבל רע. אמרתי לו, אל תגיד, רק אל תקלל, רק אל, לא יודע, אל תגיד מילה רע, לא יודע, אל תגיד, לא יודע, אל תגיד. לא יודע, שרד את האוטו, אל תגיד ככה, קיבלת, לא יודע, תגיד לי ש... כי אני הכל מקבל, רק אל תחזיר לי רע, למה אני אפגע, אני מכיר את עצמי. הייתי חילוני, היום אני כבר לא נפגע. למה? כי אני יודע, זה העולם. ככל שתעשה יותר טוב, תקבל יותר רע. אבל למה? כי השם רוצה לשלם לך שכר בעצמו. כשאדם אומר לך תודה, אז השם אומר, טוב, הוא אומר לך תודה, גם אני אומר לך תודה, חצי חצי. אבל כשהוא לא אומר לך תודה, והוא מחזיר לך רע, אומר השם מצור, עכשיו רק אני משלם. ושהוא משלם טוב, אימאלה ואבאלה. רוני, אני רוצה להגיד לך, לציון, לכל החבר'ה המתוקים, לחן שהבריז לנו פה היום, לרמי שלא יודע אם הוא ישאל שאלות בקרוב או לא, לנתן המתוק שכמה שמעתי על, השתבח שמו לעד עליו, כמה לב גדול, על כולנו פה, כל אחד אולי כאלה ששכחתי, אבל אני רוצה להגיד לך רוני, תודה רבה שהבאת אותי לכאן היום. תודה שזיכית אותי, שאני מכיר אותך. תודה להשם שאני בדור שאתה נמצא בו. תודה להשם שאתם, כולכם פה, כאחד. ציון, באמת, אני אוהב אתכם אהבת נפש. שהקדוש ברוך הוא ימלא כל משאלות לבכם לטובה. ושבעזרת השם המתוק הזה ימשיך לשמש אתכם בקודש. ולאכול באירועים, בן פורד יוסף. איזה מתוק הוא. נכנסתי לו, אמרתי, תראה, לא משנה מה הוא שמע. איזה חיוך יש לו, איזה מתוק הוא. אבל איזה, השתבח, כמה, השתבח שמולד. איך אמרת לי, אחרי כמה שעות הוא עזב את המסעדה, אתה ניקח אותו למקום אחר. איזה לב יש לך, השתבח שמולד. קהל קדוש, יהודי זה לב. הלוואי שאת הלב שיש לנו, ויש לנו, רק נרחיב ונגדיל. זה העבודה שלנו. לשם כך התכנסנו, לשם כך יש שיעורי תורה, ולשם כך אנחנו מתאמצים, מזיעים, עושים הכל. כדי להשתפר ולהיות יותר טובים בחיים. אז אני מודה לכם שהבאתם אותי. אני מודה לכם שאני פה לפחות פעם בחודש, מבחינת רוני זה פעם בשבוע, בן פורת יוסף. אני אשתבח שמו לעד. קהל קדוש, דימונה, אני מקווה שהתחזקנו. אני מקווה שהנושא שבחרתי היה לא רק מתאים, אלא גם העצים את המידה הזאת בנו. שתמיד נעשה ונצליח, אמן ואמן. מי שרוצה להזמין שיעורי תורה לכל מקום בארץ, בעולם, סוכות אבלים, בתי כנסת, בתים פרטיים, להשכרה, לשיבה, לשנה, יורצייד, לכל שיעור, לכל סיבה, לכל מטרה, בכל נושא, המספר להזמנות שיעור, 052-977-1033, אני אחזור, המספר להזמנת שיעור 052-977-1033. דימונה, ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה, השם יברך את כולכם בכל הברכות שבתורה ובכל מיני מיטב אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רגע, השיעור הזה כולו לעילוי נשמתה של הדודה יעקות בדונה. נשמתה תהיה צרורה בצרור החיים, אמן ואמן. חלקה ודאי לי יהיו עם נשות החיל בגן עדן עליון ליד כיסא הכבוד, ואנחנו בעזרת השם נמשיך לעשות, להגדיל תורה ולהצליח, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ולפיכך בהם תורה ומצוות שנאמר אדוני חפץ למען צדקו, להגדיל תורה ויאדיר קדיש. תודה.